שמח, אוסי. היי, אוסי. יום הולדת שמח. תקופה לא פשוטה עם הווירוס, אבל נעשה מה שאפשר. אני אוהב אותך ומאחל לך עד 120 עם כל המשפחה, מקינת כל בוקר. יום הולדת שמח. לאוסי שלנו, מזל טוב ביום הולדתך, מאחלים לך עוד שנים נפלאות, מלאות בריאות ושמחה ונחת מכולנו, אוהבים, אמא ואבא. מזל טוב אמא, יום הולדת שמח, שתמיד תהיי בריאה, שכל החלומות שלך יתגשמו, שתמיד תהיי מאושרת, אוהבים משפחת וייס. אוסי היקרה, רצינו לאחל לך המון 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 מזל טוב, גם בימים ההזויים האלה, מאחלים לך הרבה אושר, בריאות, נחת מאחיו שושים, והרבה הרבה נשיקות, אוהבים. כולנו, מזל טוב.